שלום חבר'ה, ברוכים הבאים לנער גיי משחק פורטנייט. למרות שבכל זאת זה פורטנייט, אז מניח שהכותרת הראויה לסרטון לי נער גיי בתול קוקסינל שרוצה וצריך להתאבד אחרי שאנסו אותו חמישה גברים שחורים משחק פורטנייט. כן, זה נשמע הרבה יותר טוב. אני לא רוצה לצאת אחד מאלה שאומרים אני לא רציתי לעשות את הסרטון הזה. אני לא רציתי לעשות את הסרטון הזה ברצינות, כאילו כל לייב, כל פרק של נער גיי משחק זה כאילו אתה צחק פורטנייט אחי? צחק פורטנייט? אתה צחק פורטנייט? אני לא סובל את המשחק הזה. אני באמת אומר את זה, אני לא סובל את המשחק הזה. אבל מה שמביא את הצפיות, אתם יודעים, זה אומר להיות פרק חד פעמי. אני באמת משתדל כמה שפחות לשחק בדבר הסרטני הזה שנקרא פורטנייט. פשוט תראו את זה, look at that fucking face. טוב, אז בלי לחפור יותר מדי, let us roll. כל כך הרבה בתולים במקום אחד, holy shit. תראו איזה מי מצחיק אני אעשה עכשיו. וואו מגרפים בויז. אתה יכול כאילו פשוט לא לפתוח את המצנח ולמות? זאת אופציה? אתה יכול אשכרה לא לעשות את זה? אוי, יש לו מוזי איזה קוקסינה לך, אני אומר לרצוח, אני אומר לסיין את האמא שלו, בן זונה, בן שרמוד, אני אשרלל אותו כל כך. איפה הוא? איפה הוא? למה אתה בורח, אחי? מדוע אתה רץ? אתם ראיתם דרגון בול? אתם מכירים את סל? פשוט קלאסטר פאק ענקי של כל האלה הכי חזקים. זה פורטנייט. פורטנייט זה פשוט קלאסטר פאק של מיינקראפט, פאבג'י. אתם יודעים. הולי פאקינג שיט. מה אני עושה? אין, פשוט שנינו גרועים. שנינו פשוט נוראים. הולי שיט, אני עומד למות. אוקיי, 75, מכובד. לפחות אני יכול להתנחם בזה שלולה דיסקז הרג אותי. אז מה אם עשיתי לו פעמיים הדשוט? זה איכשהו בדרך מיסטית לא פגע בו. אני יכול לקבל את זה. אני יכול לחיות עם זה. זה מעולה. שעה אחד בלילה. אתם יודעים, כאילו, בגלל כל המימס עכשיו שיש עם סנס, או בכללי כל המימס שיש עם סנס, אני לא יכול לקחת שום דבר שקשור לסנס ברצינות. כל פעם שאני מסתכל על משהו שקשור לסנס, אני כזה, היי, זה סנס אנדרטייל שעושה זמן רך. שלום חבר'ה, כאן Get That Pussy 1-2-3, והאום אנחנו עושים הגרלה על 13,500 V-Bucks. כדי להשתף בהגרלה, מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם לרשום מתגובה, לעשות סאב, ולשלוח לי את פרטי כרטיס האשראי של ההורים שלכם. אתם יודעים, אני באמת באתי לפורטנייט עם ראש פתוח. באמת חשבתי ש... חברים שלי משחקים בזה. כולם משחקים בזה. למה שזה לא יהיה טוב? כמה שאני טעיתי. אני לא אשקר אבל, זאת הסיבה היחידה שהתקנתי את זה. אתם יודעים. אתם מבינים? כאילו... פורטנייט פשוט מעתיק מפאבג'י 90% מהקונספט של המשחק, אז עם כל ההעתקות האלה חשבתי שיוסיפו את הפיצ'ר בין הכי טובים בפאבג'י, תחבורה. הוסיפו עגלה. זה נורא והיום, באמת. אוו, שיט. אני לא פאקינג מאמין, אני פגעתי בו איזה 50 פעם לפני זה, לפחות 1,000 פעם. תראו דו, זה פאקינג דיפולט סקין ניגה. רואים שאין לו כסף, what the fuck? או שפשוט כאילו, אתם יודעים, בעל שכל ולא מבזבז כסף על פאקינג פורטנייט. אני לא עומד לוותר עד שאני אגיע לפחות לשתיים האחרונים. או עד שאני אעשה 4 משחקים, אחד מהשתיים. דרך אגב, אין לי כל כך מה לעשות בחופש, משעמם לי רצח. אז מי שרוצה לתת לי איזה קיוט אנימה אישית, משהו עם רגשות. כן, באמת רוצה להיכנס לזה. אתם יודעים, ניסיתי בוקו נו פיקו, לא כך התחברתי. או, תראו, אני בלונדיני עכשיו. זאת חזרתו של הגזע הארי. למה אף אחד לא מחכה פשוט שיקרנו את זה? זה נראה לי באמת הכי חכם. כי כולם בני 12 מפגרים אוטיסטים, כן, שכחתי. או, הצטרפתי לקרב. גאס לנוב has joined battle. גאס לנוב has boyed his way into the battle. או שיט! או שיט! כן! אוקיי. זה טוב, זה מעולה אפילו. אז מה אם יש לי 40 HP? אל תזוז, בוא. אוקיי, זה הגיע לי. הייתי קרלס. בסדר. זאת התקדמות, חוץ מזה, המשחק הבא אני מפסיק את הסרטון הזה, אז מה אכפת לי? אני גאס לנוב, בעל ערוץ יוטיוב עם 35,000 סאבים, ואני יוצא בהצהרה שלאהוב הנטאי זה בסדר גמור, ואני מעונן המון המון על הנטאי. זה המשפט היחידי שאני יודע להגיד ביפנית. יש לי זין קטן. או, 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 או,
אוקיי, אוקיי, זה לא נחשב, זה לא נחשב. רק עוד משחק אחד. עוד משחק אחד, סבבה. שלום, אני גס לנוב, ואני לגמרי סטרייט. אני לא שכבתי עם זכר אתמול. לא, לא אני לא. זה אני 100% סטרייט. סטרייט as the day goes, אתם יודעים. לגמרי, אני לגמרי לא עשיתי אינגייג' לפעולות הומוסקסואליות עם גבר אחר. לא. יש לי פאת אחד, זה הפאת הסטרייט שהולך לגן עדן. התמונות האלה שלי מנשק בחור? לא. זה פוטושופ, לא. אני straight as the day go. יש לי חברה. אין לי. אין לי חברה. אני צוחק, אבל זה בעיה. רק אומר שכל מי שלג'יט מתכנן להטיף לי על איך שחק בפורטנייט בתגובות, אתה יותר צריך לשמור את זה לעצמך שאתה טוב בפורטנייט, אתה מבין? זה לא משהו שאתה צריך להתגאות בו. תביא. אתם מבינים? בגלל זה אני פאקינג פרו. אפשר פשוט לשנות את השם מגאס לנוב לאלוף הפורטנייט. אני לא יודע למה אף אחד, כי הוא לא מחכה ליד תיבה, לא, כאילו לא פתוחה. אחרי שמישהו ייקח אותו ואז פשוט פנצ'ר אותו כדור עם וזן את אמא שלו. למה אף אחד לא עושה את זה? למה אני היחיד שעולה על הטקטיקות האלה? ג'יזוס פאקינג קרייסט. לא ולא! אני מניח שאני יכול להשתמש בזה במקום אתגח, תביא את זה. כן, כי פיזיקה לא קיימת פה, לחוס דיינו אם אתם ציפיתי למשהו ריאליסטי. לא, זה קלאסטר פאק של מיינקראפט, מה שאומר שכאן פיזיקה לא ריאליסטית בשיט. הגענו ל... טילטד... הגענו ל... טיל... סעמק? הוא סעמק? הגענו לטילטד טאוורס, מניגה? כן! אוי, לא... זה כל כך עצוב. אלכסה, נגני לי את דספסיטו. אוקיי, בסדר, לא, זה לא קרה עכשיו, לכו זדיינו כולכם, יאללה ביי.